מספר אישי 77123499. והגענו לפה והיה פצצות והיה גשם והיה צורקים עלינו המפקדים. שמירה ראשונה שלי זה היה בעמדה ו' שמסתכלת על עזה. זה היה באמצע לילה ב-4 בבוקר והיה חושך וקר, קר, קר. והתפקיד שלי זה להסתכל על עזה. כאילו אני עכשיו, יש לי כל מיני דמיונות, אם מישהו יגיע, מה אני אעשה. אני לא ידעתי מה יהיה עם המלחמה, אם זה באמת רציני. תמיד במלחמה זה ככה, גם ביוגוסלביה אנשים חשבו שזה ייגמר עוד שבוע, ובסוף זה נמשך לשבע שנים. כל היהודים בסרייבו רצו להגיע לישראל, ופתאום זה יגלה שהמלחמה לוקחת אותנו לשם. מבחינתי אני זוכר שגם שלא היה לנו כסף או משהו, היה ממש הרבה שמחה, היה שמחה שהגענו לפה. כדורסל זה היה חלק ממני מגיל קטן. מהרגע שהייתי יכול ללכת ולרוץ, היה לי גם כדור ביד, וככה זה היה. פשוט אני לא זוכר חיים בלי כדורסל. לפני משחק, שאנחנו שרים את התקווה, כל הזמן כמעט בא לי לבחות, רק כשאני מסתכל על הדברי הרבה יהודים, וכולם שרים את התקווה, בגלל שמישהו שבא מגלות, בשבילו זה חשוב. מדינה בעולם יש לה את המקום בלב שלי, אין לי שום קשר עם יוגוסלביה, עם בוסניה, עם צרפת. אני פשוט יהודי מעם ישראל, כי ככה אני מכיר את עצמי.